שלום חיים. אני כאן רוצה רק להראות לכם איך אני משחק עם דק אחר, לא הדק הזה. איפה קולקטור? אני צריך קולקטור, במקום זה. איפה הדבר הזה, כאילו הקנון הזה כזה. במקום זה. זהו איך ש... כן, בואו נשים עוד משהו. רייג'. כן, רייג'. נעשה ככה. הנה, וזהו. יאללה, בואו נשחק. אני אחזור לכם מתי שזה. נו, זה יחזור, כאילו, ייכנס למשחק 3, 2, 1, אוקיי, הנה. בואו נשים פה אליקסר קולקטור. אוקיי, הוא שם לי את זה. כמובן שאני אתעלם, ולא, זה כבר אי אפשר להתעלם. אוי, פאק. טוב, הוא שם לי פה דק חזק. לא ידעתי שהוא ישים את זה בדיוק. פאק, אני לא אשים עליו, ממש. חוץ מדיסט, כאילו, וואו. זה בכלל לא הלך טוב. פאק, יופי. וואו. זה היה לא טוב. פאק. לא, אני מוכן לזה עכשיו. סוויזרד מלך. אוקיי. תסתכלו. שמתי שני אלו. כאילו, פרינסס וואי. כאילו, את הרסת את המיליארד. אוקיי, עכשיו אני ארוס. למה? שיט. וואי, אני לא מאמין איזה קרוב אני אשכרה לא מצליח. אני כאילו אשכרה מתבלבל. אני אעשה ככה. וואי. טוב, בואו נחכה עכשיו להרבה אליקסר. אתם יודעים מה? נעשה ככה. שים כאן פרינסס. ונעשה ככה. והרבה פרינסס. הופה. תסתכלו חברים, 1, 2, 3, פאק לא. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 בוסטקרס, זה אדיר. וואו. חברים, 9 בוסטקרס זה קשה מאוד להשגה. זה כאילו, דבר כזה, כאילו לשים. ועוד שהשחקן שאתה נגדו לא יודע בכלל שאתה עושה אתגר כזה. וואו. 10 פרינסס. זה היה כזה מגניב. וכן, זה היה הסרטון של היום. תנו לייק, סאבסקרייב ווש.